אומרים שדברים יפים בחיים מתרחשים בספונטניות, חופשה ספונטנית, היכרות ספונטנית. אתם יודעים, לא תכננתם כלום וזה יצא נפלא. אז הנה, מה דעתכם על הפגנה ספונטנית? מתי בפעם האחרונה הייתם בהפגנה ספונטנית? יוצאים מהבית לבילוי של מוצש והופ, על הדרך עוצרים לאיזה מחאה ספונטנית. 38 שבועות, שבוע אחרי שבוע. קשה לומר שהספונטניות היא המושג המתאים, אבל מי אנחנו שנתווכח עם ההנהגה הספונטנית של ההתארגנות הספונטנית כדי לשמוע דברים ספונטניים שאמרה אמש דפני ליף. אני לא באתי לכאן על מנת להפיל את נתניהו. אני לא באתי לכאן כי אני שונאת את הליכוד. אני גם לא רוצה להתאמם. אני גם לא באתי לכאן כדי להכתיר מנהיגות חדשה למפלגת העבודה. אלדד יניב, אני מחברת אותך. שבה אתה נוהג כאילו אתה מוביל את הדבר הזה. אתה היית חלק מהשיטה הזאת שנים. הדברים האלה של דפני ליף הם ביטוי פומבי למשבר בקרב הנהגת המחאה הספונטנית. על פי אחד הדיווחים, המנהיג הספונטני מני נפתלי לקח את הדוברת הספונטנית דפני ליף לשיחה קשה שבה הבהיר לה שיניב, כלומר אלדד יניב, הוא אחד מהמובילים של המחאה. הוא עובד איתנו תקופה ארוכה, האמירות שלך לא במקום. לטענותו ליף התנצלה והבינה את טעותה. מעניין מה שקורה שם מאחורי הקלעים בעולם ההפגנות הספונטניות האלה. בלוג האינטרנט מזבלה מביא היום את המכתב הזה ששלחו למני נפתלי עורכי דינם של מייסדי עמותת כל מוצש אצל היועמ"ש. יש עמותה כזו שנמצאת בהליכי רישום. העמותה על פי המכתב מחזיקה בידיה את כל זכויות היוצרים, סימני המסחר והעיצובים ויתר פריטי הקניין הרוחני הקשורים במיתוג הפגנות המחאה המתקיימות במוצאי שבת בפתח תקווה. מני נפתלי שהיה על פי המכתב מייסדי העמותה בפרש, נדרש שלא לעשות שימוש בקניין הרוחני הזה, לרבות במיתוג כל מוצש אצל היועמ"ש. אז יש עמותה, יש מיתוג, יש קניין רוחני, יש עורכי דין, הפגנות ספונטניות, כבר אמרנו? המכתב הזה הוא הסיבה לכך שכותרת הפרסום הזה של מני נפתלי הוא עוד מוצש ושוב אצל היועמ"ש, אמש עם נציגי אנכים והורים שכולים, שלא ברור איזה טענות יש להם כלפי היועץ המשפטי לממשלה שמול ביתו באו להפגין. אז תזכרו, עוד מוצש ושוב אצל היועמ"ש, להבדיל כמובן מכל מוצש אצל היועמ"ש, כמו במקרים אחרים של זכויות יוצרים, חשוב לומר, היזהרו מחיקויים. מזבלה מפרסמים היום גם את המסמך הבא, הסכם שמטרתו לשמור את זכויות המוניטין, הפרסום והאהדה שצבר או יצבור מני נפתלי מאז שכיהן כאב הבית במעון ראש הממשלה. אז מלבד פרסום מוניטין ואהדה, על פי הכתוב כמובן, מהי בעצם המטרה המרכזית של המחאה הספונטנית הזאת? האם הכל באמת נועד כדי ללחוץ על היועץ המשפטי לממשלה לקבל כבר החלטה? תמשיכו להגיע, תביאו אנשים, ירדנו קצת בכמות מה שאני רואה. אנחנו אמורים להגיע עד סוף הכיכר, אם רוצים שנלך מפתח תקווה, שמדלבליט ישיר את המפתחות, תוציאו מפתחות כולם מהכיס, תרימו אותם גבוה ותגידו למנדלבליט להשאיר את המפתחות ביום ראשון. תרימו מפתחות הכי גבוה ותגידו למנדלבליט תשאיר את המפתחות, נפסיק להגיע לפתח תקווה, יותר גבוה. מפתחות, גבוה. שמעתם נכון, מני נפתלי רוצה שהיועץ המשפטי לממשלה יניח את המפתחות, כלומר יתפטר. כל דבר אחר ישאיר את המפגינים ואת המוניטין של מני נפתלי מול הבית של היועץ המשפטי בפתח תקווה. אחד הרעיונות שלו בשבוע שעבר הוא אפילו הגדיל ואמר שאחרי היועץ המשפטי לממשלה, אחרי שהיועץ יתפטר, הם יעברו להפגין מול ביתו של שי ניצן, פרקליט המדינה. למה? ככה. חשוב להדגיש, מחאה ציבורית היא דבר לגיטימי כמובן, הזכות להפגין בעד או נגד שמורה לכל אחד מאזרחי ישראל כמדינה דמוקרטית, וכן, מותר להשתתף בהפגנות ספונטניות ואפילו בכאלה שהן פחות ספונטניות, אבל חובה על מי שמארגן את ההפגנות האלה לספר לנו בשקיפות מלאה את הכל, מי מארגן, מי מממן, ומעל הכל ולפני הכל, מהן המטרות הברורות, כדי שנדע ונחליט לבד והפעם בכובד ראש ולא בספונטניות, עם מה שאנחנו שותפים לו כמפגנות. זה חלק מהדמוקרטיה או חלק מהאנרכיה.